אז הבאתי את הבן שלי ליד, לגן אותו בוקר, ובאתי לנעמה, והתחלתי לשאול אותה שאולי היא מכירה את האימא של צ'תמי, את רות, כי רות גם עבדה בפרט באותו זמן. אז נעמה שאלה אותי מה השם, ואמרתי רות רנד, והיא ממש נכנסה לשוק, כי פשוט כמה דקות לא דיברה בכלל עם כל הרעש של הגן, עם כל הילדים וכל מה שקורה מסביב. היא פשוט ישבה במקום והיא הייתה בהלם, ואחרי כמה דקות היא התחילה עם כל מיני דיבורים, ומה שאני זוכר מאוד ברור שבסוף היא אמרה, אני לא מאמין שיש לי את הזכות לחנך את הנכדים שלה, גם ליד וגם את הבת תודה שלו, בריאות, באותו גן, והיא פשוט הייתה כאילו בהלם שהילדים, שהנכדים של רות עכשיו הם בגן שלה ויש לה את הזכות לחנך אותם.